כמו כל דבר בארץ, גם הילד הישראלי מתחלק לשלושה חלקים. טלוויזיה, סמארטפון ומחשב. כמות השעות שהילד הישראלי צופה בטלוויזיה היא 3.5 שעות. שיא עולמי. פה, בניגוד לאולימפיאדה, יש לנו הישגים. להשוואה, הזמן שהוא מקדיש להוריו וההפך עומד לפי המחקרים האחרונים על 14 דקות. וההורה משמש בעיקר כמקור לאוכל, הסעות, בידור, כעסים וכו'. התקשורת ביניהם מתנהלת בעיקר בצעקות ואו רקיעות רגליים ואו איומים. ב3.5 השעות שהוא צופה בטלוויזיה, הילד רואה בעיקר אלימות, סקס, פרסומות, סלבים. כתוצאה מכך מתעשר עולמו הרוחני בבמבה, היכרות עם אנסים, פדופילים, משפחות פשע, תוכניות ריאליטי, נפלאות חיי המפורסמים. לעומת זאת, מתעשר עולמו הגופני בנטייה להשמנה כתוצאה מחוסר פעילות פיזית ונשנושים, פיתוח של הפרעות קשב וריכוז, קושי בפיתוח קשרים חברתיים עם בני משפחתו ובני גילו, ודמיון גובר והולך לבטטות. הן פיזי והן רוחני. אז מה אפשר לעשות? אפשר לטמון את הראש בחול. עובד מצוין אצל בנות יענה. אפשר להרים ידיים ולהגיד, אין מה לעשות. אפשר להוסיף הנחה. או לחפש תחליף לקופסה המנוונת. כלומר, ליצור מדיה ייחודית לילדים שתהיה במה לתוכן איכותי. מדיה שבה הם יוכלו לקחת חלק ולהשתתף באופן פעיל. מדיה שבה הם יפגשו אומנים מובילים, יוצרים חשובים, וסתם אנשים מעניינים שישמחו להעשיר את עולמם. בקיצור, מה שיחזיר אותם מקורסת הבטטות הפסיבית לעולם מגוון, מעורר מחשבה, מאתגר, ואותה עת גם עולם של תום, של אגדה, של לעצום עיניים ולדמיין. מדיה שחשיבותה ונחיצותה אינה מוטלת בספק, ומצד שני היא כל כך פשוטה כמו נו, זהו, רדיו לילדים. כן, רדיו לילדים. איך לא חשבו על זה קודם? רדיו אינטרנטי, שניתן להפעלה מהמכשיר הסלולרי, מהטאבלט, מהמחשב. רדיו שהוא זמין ונגיש בכל מקום כמעט, בבית, ברכב, בשפת הים, בעבודה של אבא או אמא, בתור לרופא, או כשההורים ישנים, בהנחה שמישהו ייתן להם לישון. רדיו שבו פותרים חידונים, עוקבים בנשימה עצורה אחרי הרפתקאותיו של גיבור ספרותי. צוחקים עם אומן, שרים עם זמר, מחברים עלילות, משנים סופים, אפילו מתבוננים יחד באיורים. רדיו שיהפוך כל נסיעה משפחתית ברכב, או שעה של פנאי בבית, לחוויה בידורית וגם חינוכית. סליחה על הביטוי, כן? חינוכית. אבל זה בדיוק מה שיביא הרדיו. אנחנו צריכים רק לרצות.